בנק ישראל מציג שטר 100 שקלים החדש. שטר 100 שקלים החדש נושא דמותה של המשוררת לאה גולדברג. בנק ישראל מזמין אתכם להכיר את השטר החדש ואת סימני הביטחון המשולבים בו. סימני הביטחון משותפים לכל השטרות ותוכלו לראותם, לחוש אותם בידיכם או לגלותם בעת הטיית השטר. בעת הצגת השטר מול האור אפשר להבחין בסימן מים בצורת דיוקן הזהה לדיוקן שעל השטר ולצידו הערך הנקוב. מעליו התלכדות צורות של המנורה בעלת שבעת הקנים ומימין ערך השטר המנוקב בחורים זעירים. בצד הגב של השטר נראה את חוט הביטחון המתקדם השזור במצע השטר והוא נגלה בשלושה חלונות שבהם נראים הדיוקן והערך הנקוב. בעת הטיה של השטר ישתנה גונו של החוט. אחד מסימני הביטחון החדשניים הוא הפס הזוהר המשולב לרוחב השטר. בעת הטיית השטר מופיעים ונעלמים לסירוגין על גבי הפס, סמל המנורה והערך הנקוב. בהטיית השטר מתגלים סימנים נוספים ובהם הספר המוזהב, פרט עיצובי בצורת ספר פתוח ומוזהב, המשנה את צבעו מזהב לירוק ועליו ניתן לזהות קו אופקי הנע כלפי מטה ומעלה. בנוסף, הסימן הסמוי, הערך הנקוב, המודפס בדיו שקופה ובולטת בפינת השטר. בהעברת אצבע על השטר, אפשר לחוש בפרטים המודפסים באמצעות דיו בולטת משני צידי השטר. הדיוקן, הסימנים לעברים, הערך הנקוב וטקסטים בשלוש שפות. בשטר משולבים גם סימני ביטחון נוספים. אלה הנראים באמצעות זכוכית מגדלת, ואלה שאפשר לראותם באמצעות אור אולטרה סגול בלבד. השטרות החדשים נגישים יותר לעיוורים ולבעלי מוגבלויות ראייה. הם נבדלים זה מזה בצבעם ובאורכם, ובנוסף על כל שטר מודפסים בדיו בולטת צמדי קווים שאפשר לחוש בהם במגע, ומספרם גדל ככל שערך השטר עולה. השטרות מהסדרה הקודמת ימשיכו לשמש הילך חוקי במשך מספר שנים ויוחלפו בהדרגה בשטרות מהסדרה החדשה. בהמשך יפרסם בנק ישראל הוראות מפורטות בדבר תום המועד להחלפת השטרות שבידי הציבור בסניפי הבנקים המסחריים ובבנק ישראל. השטרות החדשים של ישראל, פשוט לבדוק שזה בטוח.